המשוררת הפולניה אווה ליפסקה, שנולדה בקרקוב ב-1945, אמרה, כתבה, אנחנו הדור שעלה, שנולד מתוך עציצי החרדה, וזה דורו של פיליפ שנולד שנה אחריה, ולכן לבוא חשבון, וחלק מן המשמעויות שלו הוא לבוא חשבון עם המקום ההוא, עם התקופה ההיא, עם האירועים האלה שחלקם שמעתם כאן בשירים הללו. כדי לשמוע משהו על שירתו של פיליפ רוזנאו, אני מתכבד להזמין את המשורר והמתרגם גיורא לשם, מי שיסד איתנו לפני שנים את הוצאת קשב לשירה, ומאז מלווה אותה בנאמנות. חבר של פיליפ, מפוקדי קפה תמר, ואיש שיש לו תמיד דברים מעניינים להגיד על שירה. אז גיורא לשם, בבקשה. לשירה ולאיזוטופים רדיואקטיביים סגולה משותפת. שניהם מפיקים קרינה מחומרי המקור. אינני מסוגל לקרוא שירים ולא לסחוק בהם את הקרינה ואת מקורה בקריאה שבה מילה, צליל, מקצב, דימוי וסמל מפיקים הילה של הלוך נפש והתמרתם של המילים וחיזיון אור קולי. התכונה הזאת אינה ייחודית כמובן לשיריו של פיליפ רוזנאו. לצערי, סוקרי שירה מרבים להחמיץ אותה, כי על פי רוב אין הם טורחים לקרוא שירה כאירוע בחלל ובזמן, אלא כטקסט על נייר. דוגמה אחת לחיזיון כזה הוא משיר קצר, נוקב מאוד, שזהרירה בוודאי קרא טוב ממני, ששמו אומרים בשם אדורנו. למי שהספר בידו זה בעמוד 17. שירה אחרי אושוויץ היא דבר ברברי, ויש האומרים שיחיש, שלא לזה התכוון, אבל אפרוני מקנן על גג הקרמטוריום, למה הוא מתכוון. ובכן, מה יש בשיר? לא, אינני מתכוון לשאלה למה התכוון המשורר. אני שואל מהי כוונתה של הציפור. האפרוני מקנן על גם הקרמטוריום כמקונן. שורש המילה אפרוני הוא אפר. דברי הפילוסוף הגדול מתגמדים נוכח האפר והאפר, כלומר האפרוני והקרמטוריום. דמותו הגשמית של האפרוני ומשמעותה המילולית יוצרות מבע שהוא מעבר ללשון ומעבר לחומרי השיר. פן אחר, זוהר באותה מידה, מצאתי בשיר אחר כדבר בהם הפתגם. בעמוד 38. הימים כצב והשנים כצבי, ספר זאת לאסיר עולם שימיו כמי ביוב עומדים ובכלוב וחזה הסורגים מונים שנתות של מוות. ההגד הימים כצב והשנים כצבי כמובא בגרשיים נראה לי כ אמרה עממית. חיפשתי את מקורה בכתבים עבריים ולא מצאתי זכר. חיפשתי ביידיש גורניש. אך האמרה קרנה באור נגורות של חוכמת דורות, פיזית ומטאפיזית כאחת. הקורא הקשיש שבי לא נתן לי מנוח. ספקות אני יודע מנעוריי. נועדו להפריך ספקו, והספק לא חדל להציק. מקור פולני, רוסי, סלובקי, כל מקור מאלה היה עשוי להיות גלוי לפיליפ. עזרתי עוז ושאלתי אותו.
התשובה הסירה את הספק. המצאה שלי מבוססת על האמרה, הימים חולפים לאיתם והשנים עצות. אולי זה גם הד לזמר ישר ששרנו, הימים חולפים, שנה עוברת. משחק המילים המבריק, צבי, צב, גלוי מאליו. אך תנועת המחשבה בשיר מעוררת מיד תגובת שרשרת. כאשר הדברים נאמרים להסיר עולם, שהזמן לגבי בידו הוא נצח מצחין. מדמות הצו ועד לצירוף כלוב החזה, מסלול להדמיה קצר מאוד. מכאן מתגבש דימוי מפתיע אף יותר. הסורגים מונים שנתות של מוות. השנתות, ריבוי של המילה שנת, הן הכפתבים או החריצים המסמנים כמויות בכלי קיבול. השנתות מרחיבות את תמונות כלוב החזה והסורגים, אולם במילה מהדהד רימוז נוסף. הזמן, שנה, הרמיזיה סמויה, אסוציאטיבית, אך לאור הפתיחה היא ראויה ביותר לנעול את השיר. אני מדפדף בספר וקורא לאיתי. החלטתי לחזור לעמוד 39, לשיר שאול, התנצלות מאוחרת, שגיבורו המלך שאול. אני קורא מן השיר קטעים נבחרים בלבד. מי היה יכול לתאר לעצמו ששאול התגלה במאסף לאפולה? המאספים הם קווים לא אמינים, פותחים בתנועה מלאת אמונה, אבל מתחנה לתחנה המצב עוזל, והמוזיקה ששאול לא שומע תקרא את השמיים. בקריאה רצופה תוכלו ממילא ללכת בנתיבי תודעתו של פיליפ ולא שאצטרך לסרטט מפה שלמה. החלטתי להסתכן בהשערות אחדות. פיליפ הציב את דמותו של המלך כאנכרוניזם במציאות ימינו, והופעתו במאסף אפולה מפתיעה. עם זאת, היא הגיונית מעבר להיגיון. שהרי שאול המלך מת על הר הגלבוע, סמוך לצומת. במילה מאספים התלבטתי. קווי אוטובוס. ומאספים אחרים, כאלה שפותחים בתנועה מלאת אמונה, אך מצבם עוזל, מה הם? ייתכן שהם מזכירים מעשה שאחריתו תבוסה. ב-1782 הוקמה בקניגסברג העיר ששמה גרמני מתארגן להר מלך, תנועת השכלה יהודית בשם חברת דורשי לשון עבר. האגודה התכוונה להפיץ השכלה בעולם היהודי והוציאה כתב עת בשם המאסף. הפעילות נמשכה עד שנת 1800, כאשר העורך חש שחלף זמנה של תנועת ההשכלה. בדברי הימים נקראים בני הדור ההוא דור המאספים. זאת ועוד, המלכות של שאול הייתה אירוע מכונן. לא זו בלבד שהיה ראשון למלכים, בימיו נקבע סדר הפרדת הדת מן המלכות. דור המאספים חלוץ החריגה מן האורתודוקסיה, הרבה להתלבט בסוגיה. היא לא שרה מסדר היום עד אמצע היום הזה. גם תפנית אחר בשיר מעניינת. המוזיקה ששאול לא שומע? זו הפרסה כלפי שירו של נתן זך, תיאור מדויק של המוזיקה ששמע שאול בתנ"ך. בכך מאיר פיליפ שזך רומנטיקן פחות מר מכפי שמקובל לחשוב.
הערה, אם תלקח היטב בחשבון, עשויה להיות מוצא לתקנת השירה בדורות הצעירים מפי, הניזונים בעיקר מאבידן ומבולה. אכן, תנודה מתמדת בין עולם פיזי למטאפיזי, וחזרה, מקרינת שירתו של פיליפ ביקום רב-ממדי. זה ייחודה בשירה העברית בת זמננו, שעיקרה תנועה במישור פיזי ואו מטאפיזי כוזב. ושני שירים חסרי כותרת, מן המחזור שירים במילוי מקום, 8 שורות בסך הכל, הנסה להצביע כמעין סיכום על שני הכתבים התוחמים את שירתו של פיליפ. אחד, שירה נחרטת במחק, מה שנותר כשהכל נמחק זו שירה. ושיר שני, הלך ידיד יקר, אסף אליו את חייו, ואת מותו חילק בין רעיו. רבותיי, אתם תצאו הערב מן העולם הנאה הזה, ובידכם הספר. תראו בו ותיווכחו לדעת מה רחב עולמו החווייתי של פיליפ. פולין מולדתו, אבותיו ואבות אבותיו, השואה, ארץ ישראל משם ומכאן, המהפכה המדעית והמהפכה הצרפתית, אהבה, שירה. בביתכם תיטיבו לעשות אם תניחו את דבריי בצד. קריאת השירים תעורר ממילא את החשק לחפש את קסמיו של הספר מתחת למילים ומעברן. תודה רבה.